כן. אנחנו בפרשת ניצבים, נאמר שתי פסוקים, שלוש פסוקים, נסביר בין זאת השם נדבר. אתם ניצבים היום כולכם, לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שמתיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. ממשיכה התורה ואומרת, מי ניצב לפני השם? שימו לב, אפילו ילדים קטנים. תפכם נשכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחותם עציך עד, שואב ממך. למה הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו לגמר את כל הדברים האלה, אתם ניצבים כולכם לפני השם לוקחים? כל זה כדי שנשבע שלא נעבור את חוקי האלוהים ולא נעשה שטויות. אחרת, כל הכללות, חס ושלום, שקראנו בפרשה שעברה, כל הדברים הלא טובים שהקדוש ברוך הוא הביא והכל, אם לא נקיים ולא נשבע על התורה ועל קיום המצוות, ולא נקיים את הדברים, יכולים חס ושלום לקבל את כל מה שראינו. לא עלינו, אם זה כללות, אם זה מחלות, אם דברים לא עלינו. שימו לב לפסוק הבא. לעומרך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. זאת אומרת, מתי עם ישראל יכולים להיות ניצבים? מתי שאתה עם השם אלוקיך. אתם ניצבים, רק אם אתה עם השם אלוקיך. אתם ניצבים היום, כולכם, לפני השם אלוקיכם. מתי יהודי ניצב? כשהוא באחדות. כשעם ישראל מאוחדים, אתם ניצבים היום, כל יום ויום תאמר שזה היום האחרון, אני לא יודע מתי מחר מה יקרה. לך תפעס את החבר, לך תבקש מחילה מהחבר שפגעת בו, לך תחזיר את הכסף שאתה חייב לשכן, אתה חייב לבית כנסת. למה? יש עוד זמן. יש לי 70 שנה להחזיר את הכסף. הלו, הלו, הלו. 70 שנה, מחר אתה לא יודע מה יקרה. אומר לי, 70 שנה יש לו להחזיר את הכסף. הוא רוצה להחזיר לו בקבר, בלחבור. הוא לא יודע מה יקרה איתו. אומר לו, יש לי 70 שנה להחזיר לו. לכן אומר, אתם ניצבים. אתה ניצב רק אם אתה עם השם אלוקיך. אבל אם אין את השם, ואין את יראת שמיים, ואין תורה, אין אמונה, אז יש את מה שקרה בתל אביב אתמול. כאן שמעתי בלגן, 100 שוטרים, לא יודע כמה פצועים, באלה, באלה, כשאין יראת שמיים, והרגוני. בלגן, בלגן. למה? אין תורה. כשאין תורה, יש דור תהפוכות. דור תהפוכות, הכל מתהפך. אתה רואה, בן קם באבים, בת קמה באימה, קנה בחמותה. נכון, זה כתוב. אבל אם יש יראת שמיים, אז מתנהגים בדרך ארץ, עונים בדרך ארץ, הילד הולך בדרך ארץ, מתנהג לאבא בדרך ארץ. יש תורה, יש אמונה. זה מה שאומר. אתם ניצבים, מתי אתה ניצב? מתי שאתה לפני השם. כשאתה הולך לפני השם, אתה הולך בדרך הטובה, לפני השם אלוקיכם. ואז, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם. כל איש ישראל, אין יהודי שמתחמק בכולנו, נשבענו לקיים את התורה. לכן כינס אותנו משה רבנו, כולכם תבואו ותשבעו שאתם לא עוברים על התורה הקדושה. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה להקים אותך היום לא לעם. ואיך נהיה לעם? עם מיוחד, עם לא כמו כל הגויים. על ידי השבועה, על ידי הברית, שאנחנו קורטים עם השם ונשבעים שלא נעבור את דברי התורה. ואז אנחנו נהיה עם מיוחדים, לא יפגעו בנו, לא מחלות, לא חס ושלום חסרונות, לא מיטות משונות, לא כל מיני מחבלים, כל מיני מלחמות, כמה מסכנים אנשים סובלים. אתה שומע כל יום, מישהו אתמול אמר, ירון, אומר, החודש הוא שמע, הוא בעצמו שמע שבע אנשים שחלו במחלה. חודש אחד הוא בעצמו מכיר כאילו שם. אני מכיר את זה 3, 4. חודש, לא מדבר כבר על
השם ירחם. כמה באמת אנחנו צריכים להתאחד. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. ולכן רבותיי, כל המכות האלה, כל המחלות האלה, כל הדברים האלה, זה רק לעורר. הקדוש ברוך הוא לא חס ושלום שונא, וחס ושלום הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לנו מכות, ולא רוצה שנאבד חס ושלום, אלא רוצה להטיב לנו. וזה מה שכתוב אחר כך. וכי את אשר ישנו פה, לא לבדכם, אני קורא את הברית, את השבועה. לא רק אתם שנמצאים כאן עם ישראל ששומעים, אלא את אשר ישנו פה עמנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. גם הנשמות שעתידות להיוולד מאותם יהודים עד אצלנו, עד היום אנחנו, שנולדנו מאותם אבות שעמדו וקיבלו את השבועה לקיים את התורה, זה אנחנו. הילדים שלהם, גם אנחנו, הנשמות שלנו היו שם. אתה לא יכול, תשמע, סבא שלי היה שם, אני לא הייתי שם. הלו, ואת אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, גם אלה שלא פה, הנשמות שעתידות להיוולד, כולם הם בתוך השבועה. למה? סבא שלי נשבע. אז השבועה חלה על כולם. גם על הדורות שיוולדו וגם על הילדים שיוולדו. כמה באמת אנחנו רואים את המצב חמור מאוד. כל הבתי ספר האלה, החילונים, שמסכנים, שילדים קטנים, תמימים, נכנסו לשם ולומדים שם, ולא נותנים להם לדעת כלום. עכשיו ראש השנה מתקרב. לא יודעים מה זה ראש השנה. יום כיפור, לא יודעים מה זה כיפור. מה זה צום, מה זה לא צום. לא יודעים שום דבר. מסכנים, ילדים שלא מלמדים אותם שבת, לא מלמדים אותם מה זה תפילין, לא מלמדים אותם כלום, לא הלכות, כלום, נטילת ידיים, מודעני, תפילה, ציצית, כיפה, כלום, גוי, תישאר גוי. בית ספר יהודי בתוך מדינת ישראל, כמה כאלה? זה מיליון, אולי יותר ממיליון, מיליון וחצי, מלמדים בבית הספר האלה החילונים, והם מסכנים. ופה כתוב שבועה, שאם לא מקיימים את התורה, נשבענו לקיים. ואם לא חס ושלום, כל העלות האלה הורדפוך. לכן אחר כך התורה אומרת, והיה בן אדם שיקום ויאמר, הלו, הלו, שלום יהיה לי, ביי ביי, מה קורה? מה קורה? כלום, אין כלום, איזה שבועה ואיזה בבכתי, איזה דתיים ואיזה אלוקים, איזה תפילה. בן אדם אומר, שלום יהיה לי, לא יקרה לי כלום. בן אדם שבמזיד לוקח את התורה ואומר, לא יהיה לי כלום, אז הקדוש ברוך הוא חס ושלום, מה שכתוב אחר כך, מי שאומר, כי משרירות ליבי אלך, ושלום יהיה לי, ולא יקרה לי כלום, כל הכללות האלה, זה בכלל לא קשור אליי, וכל השבועה שנשבעו אבותיי, לא קשור אליי, אז חג שלום למען, שפות הרבה, את הספר, לא יובה אדוני, זה לא אחלום. הקדוש ברוך הוא לא סולח לאותו אדם. וכמה כאלה יש מסכנים, שלא יודעים כלום. הולכים ומזיד ועושים ומחללים שבת ומסכנים. אני לא מאשים אותם, אני גם לא בא לדבר ולא לקטרג. אין לנו מה לדבר עליהם. אבל מי השם? איי, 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 רב שמואל, כמה אתה צריך עבודה, כמה עבודה אתה צריך. מי השם? זה לא הילדים, זה ההורים. לקחו אותם, הכניסו אותם לבתי ספר שאין בהם שום דת, לא דין ולא דיין. לא יודעים עכשיו ראש השנה, מה זה ראש השנה לא יודעים. מה זה שופה? באים לבית הכנסת, בכלל מי בא לבית הכנסת? מי רואה את הבית הכנסת בכלל? יש פה איזה אבא בבית כנסת, לצערי. ארבעה ילדים למדו פה, בבית ספר פה של מורשת משה, עוד עד חצי נחמה, שלומדים קצת. לקח אותם, העביר אותם לבית ספר ארמד, ארנון, בית ספר של גויים, לא לומדים כלום. הילדים באו, חזרו עם כהן וזה, כתספורת, איך קוראים לתספורת הזאת? איך? כן, ככה, כזה, משהו כזה, מה, של האלה, כן, של הליפה. עגילים, ילדים קטנים, ארבעה, אתה בא, אתה רואה אותם ברחוב, אני אומר, אני לא תגיד, אתה נורמלי? הוא אומר, לא, אני דתי, אבא שלי גם דתי. אני אומר, איך אתה לוקח ילדים, אתה מכניס אותם למקום של גויים? לא תראה אותם יותר. אתה לא יודע אם הילדים האלה התחתנו עם יהודיה בכלל. יכול להיות שיגדלו, התחתנו עם גויה. לא, אנחנו בבית נותנים להם חינוך. אמרתי לו, איזה חינוך? אתה יכול על הילדים שיש לו חברה?
ויש לו רוסייה, ויש לו חברים, ויש לו חברות, אתה יכול עליו. עכשיו שהוא עוד קטן, קח אותו, תוציא אותו. הוא לוקח אותו ושם אותו בתוך בית ספר כזה, זה לא יאומן. ושימו למה הקדוש ברוך הוא אומר. יאמר בלבבו לאמור והתברך בלבבו, שלום יהיה לי, הכל בסדר. כי בשרירות יביע אלה, ולא יובה אדוני שלא אחלור. ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים. הקדוש ברוך הוא מוחק את השם שלו. אתה נורמלי? אני הבאתי אותך לעולם כדי שתקיים את התורה ואת המצוות, ואתה הולך כופר בתורה, מורד בי, מחלל שבת בזדון, עושה אוטובוסים בשבת, יאללה, אין אלוקים, אין כלום, אין דת, אין... רחמנא ליצלן, רבותיי, אנחנו נמצאים במצב קשה. למה מצב קשה? כמעט כל אחד שני, אתה שומע, במשפחה שלו, מסכן, אתמול דיברתי עם בן דוד שלי. אמרתי לו, ברוך השם, הבת שלו צעירה, יש לה... היא ילדה לפני כמה זמן, אז היא חלתה במחלה. אומר לי, אחר תתפלל עליה, התפללנו עליה, קיבלנו עליה סעודה. ברוך השם, ברוך השם, יצא מזה, הביא לי כסף, עשינו סעודה. ברוך השם. אז אתמול ראיתי אותו, אמרתי לו, ברוך השם, עשינו סעודה לבת שלך. הוא אומר לי, כן, עכשיו צריך סעודה עליי. אמרתי לו, מה? אומר לי, עכשיו הוא חולה. אבל אדם, אתה לא מספיק לשמוע, אתה זה חולה וזה חולה. הקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב כאן. לא עלינו מביא את המחלות, מביא את הכל. למה אם אנחנו חס ושלום עוזבים את השם? כמה אנחנו ערבים את המשך? אתם ניצבים היום, אומר אור החיים, לעברך בברית, להיות ערבים אחד לשני. תיקח את אחותך, תחזיר אותה בתשובה, דבר איתה. יש מישהו אמר לי, הוא הולך להתחתן עוד מעט. שעדה נשמע. ואבא שלה לא רוצה שהיא תחזור בתשובה. אבא שלה לא רוצה שתהיה דתיה. אבא שלה, איך? איזה אבא זה רמת כזה. הבת שלך, ברוך השם, יעלום, חזרה בתשובה, תקבל אותה, ברוך השם לך בדרך הנכונה. אתה זורק אותה? זה אבא אמיתי? זה לא אבא אמיתי. מה אתה? חזרה בתשובה, הפוך, הגיעה לדרך הנכונה, וחוץ מזה, זה דמוקרטיה. מה קרה? היא רוצה את הדרך הזאת. זה רבותיי, כשאין תורה, חס ושלום, מגיעים לכל הדברים הרעים. השם יזכה אותנו, שנזכה כולנו להתחזק, להתחזק בתורה ולחזק, אנחנו ערבים. הנה, הרב שמואל עכשיו ירזון עומד, גורמים את השס, אנחנו צריכים כל אחד להיות ערב לשני, להביא את השני ללמוד פה את המסכת. הנה, שמעון, גם כן יצטרף לסיום מסכת. הרב עידן, גם כן סיום מסכת. לצרף עוד בן אדם, לראות מה זה התורה הקדושה, איזה יופי, השתבח שמו לעד. נזכנו השם, שיצטרפו הרבה, ונזכה ברוך וברך לשנה טובה, לברכה ולהצלחה, וכל מעשה ידינו, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן.